אז זהו, זהו, זה מה שאני אומר. זה בדיוק מה שאני אומר. היא לא בן אדם אמיתי. היא לא בן אדם אמיתי. מה שאתם רואים פה, התמונות האלו, וברשתות החברתיות, היא לא בן אדם אמיתי. זה דמות שנוצרה על ידי בינה מלאכותית. אני חושב שאיבדנו את זה. תקשיבו, איבדנו את זה ממה שקורה פה. אז תראו איזה יופי, למשפיענית לינג, יש לה אפילו שם. יש לה קרוב ל-8 מיליון עוקבים בסושיאל. היא לא צריכה לקחת חופשה. ולגיא פינס למשל אין מה לכתוב עליה, היא לא צריכה חופשה כי היא בית מן הסתם לא בן אדם אמיתי. היא לא מזדקנת והיא גם לא תמות. היא יצירה וירטואלית של הסטודיו שנחאי, יש איזה סטודיו כזה בשנחאי, X-Move Information Technology. יש לה מעריצים שכותבים לה מכתבי אהבה, זה משהו אמיתי לגמרי. וזה אני אומר ככה שאיבדנו את זה, ומן הסתם הבוסים שלה עושים מלא כסף. משמע רק השנה לינג הייתה הפרזנטורית המרכזית של טסלה לשוק הסיני. היא הולכת להופיע כשחקנית ראשית לצד דמויות אמיתיות בסדרת טלוויזיה סינית באורך מלא. היא הכניסה לסטודיו שלה קרוב ל-10 מיליון דולר מחוזים רק השנה. אז כשבישראל המושג סטארט-אפ עדיין נתפס כמשהו שקשור להמצאת גלגל טכנולוגי, בעולם כבר מזמן רצים קדימה, משתמשים בטכנולוגיות לשיבוש דווקא בתרבות ובבידור. אז מה שאנחנו רואים פה, אנחנו רואים פה כמה תמונות מקמפיינים, היא עשתה קמפיינים לטסלה, אנחנו רואים פה תמונה שלה מווג, ממש ככה יש איזשהו שיתוף פעולה מלא לגבי הדבר הזה. היא דמות וירטואלית, אוקיי, דוגמנית, שחקנית, יש לה ממש, היא ממש נמצאת בסושיאל. יכולים לחשוב שזה בן אדם אמיתי, היא לא בן אדם אמיתי. בסדר? היא לא בן אדם אמיתי. היא דמות וירטואלית. דוגמנית, שחקנית. היא דמות וירטואלית. ולשם העולם הולך בסוף שווה לחברות לייצר כאלה, כי הן לא צריכות הפסקות. הן לא צריכות ללכת לישון. הן לא צריכות לאכול. אין להן מחשבות של עכשיו איך אני משלב חיים וכו'. היא לא צריכה להתחתן. לטפל בילדים, דברים כאלה. כל הדברים האלה, זה מה שאני אומר, בדיוק מה שאני אומר. זה כמו שלהחליף רובוט בבן אדם. אז רובוט לא מתעייף. והרובוט לא צריך ללכת לישון, לא צריך ללכת לשירותים, לא צריך הפסקה. כל הדברים האלה. בדיוק, בדיוק מאות הסיבה. אז הנה, ממש יצרו דמות שלמעשה לא קיימת. בסדר? אז שתבינו לאיזה מקומות זה מגיע. תבינו לאיזה מקומות זה מגיע. ושוב, זה רק דוגמה אחת, יש עוד דברים כאלה, ואנחנו גם נראה את זה.